לשלוח להורים שלך או אקשר? לשלוח להורים שלך או אקשר? במקום השני, עם אפס נקודות נקודת סטירומי עם קליפ. ובמקום הראשון, כמובן, עם אפס נקודות לחובתה, מזרחי לירז על יוניק. מטר ועשרה לרוכבים מעל הדירוג, במקום הראשון הגיעה לא אחרת מאשר גרינבל שירה עם דובל, כמובן שסיימה את זה עם אפס נקודות לחובתה. כל הכבוד לכולכם, אתם מוזמנים לצאת לסיבוב ניצחון.